ביום הקדוש, במקום הקדוש, בזמן הקדוש ביותר. בליל ל"ג בעומר בחצות לילה כולנו משתתפים בקריאת תיקון הכללי העולמי במעמד מרגש של רבבות ומאות אלפים מעם ישראל כאיש אחד, בלב אחד, בתפילה לאבינו שבשמיים בזכות התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי. וביום ההילולה המסוגל לישועות, בלילה הזה ניתן לזכות לכל הישועות: רפואה, פרנסה, הצלחה, זיווג, שלום בית וחינוך ילדים. הצטרפו אלינו למעמד הקדוש בליל ל"ג בעומר בחצות הלילה לכל הישועות ולהחשת הגאולה ברחמים, אמן. ניתן להשאיר שמות לתפילה. שתפו עם חברים והיו שותפים במעמד הקדוש.